החלטנו אותך לתת מתנה, ליום הולדתך 40. אורי, אורי, 40 זה יותר מאלף? לא ידעו, 40 זה אפילו פחות מ-50. אוקיי, הבא נתחיל. אמא יקרה, שנה רבה, ושיהיה לחיים טובים. לאמא יקרה, שתזכי להרבה אושר ואושר, כושר ויושר, ושתמשיך להיות אמא נפלאה אפילו במצבים קשים. אמא יקרה, אני מכיר אותך כבר 5,971 ימים. הסקולות שלי הם שיש אמא נפלאה, שתמיד עוזרת לי ודואגת לי, גם לפעמים זה עולה קצת על העצבים. יש אמא שמשום מה רואה היפים והאמיתים, ובקיצור, סופר אמא. אני מאחל לך, או שתחיה עוד 40,000 שנה לפחות, ומזל טוב. אמא יקרה, איך את נותנת לך קלטת מתנה ליום הולדתך 50? אורי, אורי, 50 יותר מאלף? לא ידעו, 50 אפילו פחות מ-100! אוקיי, אבל נתחילה. אמא יקרה, שנה רבה ושיהיה לך חיים טובים. אמא יקרה, שתזכי להרבה אושר ואושר, כושר ויושר, ותמשיך להיות אמא נפלאה, גם אפילו במצבים קשים. אמא יקרה, אני מכיר אותך כבר 9,444 ימים. אז כל השמים שיש אמא נפלאה, שתמיד עוזרת לי ודואגת לי, גם זה לפעמים עולה קצת על העצבים. יש אמא שתמיד רואה היפים והאמיצים, ובקיצור סופר אמא. אני מאחל לך שתחי עוד 40,000 שנה לפחות. מזל טוב. בשמי ובשם אשתי אנחנו מאוד מודים לכם על זה שהופעתם. תודה רבה ולהתראות בשמחות. ועוזרים לי בכך כמובן שני אחיי, ניר בן 9 ועידו בן 3. רצוני גם להודות לניר על עזרתו הרבה בהכנות הבר מצווה שלי. אני שמח מאוד כי ניתנה לי הזדמנות לדבר בשמחים. תודה לכולכם על שבאתם לחלוק בשמחתי ומקווה להמשך ערב מהנה. כשנולדתי, רבי נפטר. את מועד רצח רבי לעולם לא אשכח וילווה אותי לאורך כל חיי שנה אחר שנה ביום הולדתי. ולסיכום, אני רוצה להודות לכולכם שהתאמצתם ביום סוער שכזה להגיע לכאן ולחגוג איתי את מסיבת בר המצווה שלי והמשך ערב מהנה. ותיתן לך את האומץ להיכנס למצבים מסוכנים. בדוק כי אבזם ההורים סגרו ויש יכולת לשחרר מהר. הנה, סמטרי. תריצי ריאל. המסדר יעבור לנוח. עמוד? נוח. להדלקת נר הזיכרון. איך זה לא יפה? זה לא יפה, זה החברי. מוכנים? אבל לא יכולים את זה. איתן, אז רב?
יא נשמה שלי. דקה אפשר? איזה מטרה אתה. לא יגיעו אותך דקה הולכים. דקה. איזה מטרה. אורי, תצלם. עכשיו נספור עד שלוש. אחת, שתיים. תעזור לי, שיהיה לה חיים טובים.